הנה המסר של הרב פינטו. מי יזכה לחיות? מי יזכה לחיות? רגע לפני הסוף. מזדה 6. בני ביתך. רבותי היקרים, אומר הרד"ק, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגיד לכם נבואות חדשות שלא השמעתם ואשמיע אותם בטרם תצמחנה, ותדעו כי כמו שנתקיימו הראשונות, כן יתקיימו האחרונות, אצמיח קרן לדוד, קרן לבית ישראל. בורא עולם, בקרוב מצמיח קרן בן דוד. אבל מה עד אז? שימו לב מה עומד לקרות. אומר רבותיי היקרים, במקום ללמוד תורה, יושבת על הטור בית יוסף, על העונג, על החיים שלי, שזה התורה. אני הולך עכשיו עובד חומר על עם ישראל, להציל את הנפשות רגע לפני הסוף. איזה אטום, על מה אתה מדבר אברהם ברוך, איזה אטום? באמונה שלמה, כל פצצות האטום התפוצצו בעולם. יש רבנים, רבותיי היקרים, שלא רוצים להגיד את האמת. אבל אל תדאגו. אחד היה אברהם, אמרתי בורא עולם, אני עם עם ישראל, אני אוהב את עם ישראל, אני הולך להגיד להם את כל האמת. הגאון מבין אמר 12 שניות, אני הולך אחריו. 12 שניות. הכל טוק טוק, די בהתראה דן ודי בכל אתר באתר. מלחמת כפתורים, צ'ו צ'ו, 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 צ'ו. נגמר כל העולם. מי יישאר? בני תשובה. מי שבלי אייפון יישאר. מי בלי אינטרנט יישאר? מי בלי פאה תישאר? מי שלא הלכה, רבותי היקרים, בצמודים תישאר. מי ששמר על העיניים, עוצם עינם בעוד ברע, מלך ביופיו, תחזנה עיניך, עוצם עינם מרע. בא אחד אליי, מאיזה עיר, הייתי בכנס גדול, שבוע שעבר. אבל תשמע, אני שמעתי אותך, שמעתי אותך. אני ג'ימי, מה לעשות? אני מסתובב ברחוב. אמרת אותו, מסתובב ברחוב, שבור את העיניים, אם לא, לא תישאר. עוצם עיניו מראות ברע, מלך ביופיו, תחזנה עיניך. עוד הוכחה, עין בעין, ושוב אדוני את שיבת ציון. מה זה עין בעין? העין ששמרה על עצמה זו העין שתזכה לראות הגאולה. אני מוכן להישפט בבית דין של מעלה. רק שומרי עיניים יזכו לראות הגאולה. רק מי שבלי אייפון יזכה לראות הגאולה. רק מי שבלי פאה יזכה לראות הגאולה וצנועה וחסותה. אלה שלא מבטלים את התורה. אלה רבותיי שלא פגעו בן אדם לחברו. אלה שיעשו תשובה, בני תשובה. הנה אנוכי כורת ברית נגד כל עמך. איזה נפלאות. חומה אחת בארץ לא תישאר. חומה אחת. כל העולם חול בורא עולם, בורא את העולם, רבותיי היקרים, הכל מחדש. ובראתי, בניתי את הנהרסות. ובניתי את הנהרסות. על מה אתה מדבר, אברהם ברוך? על איזה מכת ערוב? החיות עומדים לאבד את הדעת שלהם להגיע למרכז. על מה אתה מדבר בכלל? כשאני דיברתי לפני 10 שנים, הזמן עובר כמו דלק סילוני, ששבוע עובר כמו יומיים. היום אתה יודע מה אומרים לי אנשים? תאמין לי מה שאמרת לפני 10 שנים, אני מרגיש שבוע טס כמו מטוס. אמרתי לו, משבוע לשבוע זה עבר יותר מהר. הוא אומר, רבותיי, אלה הבניי שחזרו בתשובה, שבתם וראיתם בן עובד אלוקים אשר לא עבדו, עם בזוז ושסוי, אתם חטפתם מכות בני תשובה. ולא תבינו ולא תשכילו, כי בעוונותיכם יהיה לכם האיסורים האלה. אבל, אומר המהר"י קרא, חביבים לפניו בניו כמשה ואליהו הנביא. כל בן חשוב לקדוש ברוך הוא כמשה ואליהו הנביא. ומפני מה הגלה את עם ישראל? למרק את עוונם. נתתי לך איסורים למרק את העוונות שלך ולהצדיק אותך ליום הדין, שזה יום הגאולה. מי יישאר? והנה בסוף הגלות, הנה עכשיו שימו לב, זה הסוף. זה מלחמת העולם השלישית. כי הנה אדוני באש יבוא. מה זה אטום? אש.
כי הנה אדוני באש יבוא וחשופה מרכבותיו, להשיב בחמה אפו וגערתו בלווי אש, כי באש אדוני נשפט, ובחרבו את כל בשר, ורבו חללי אדוני. מי עם החללים האלה? רבותיי, אני ביטלתי תורה בשביל להגיד לכם מי זה החללים האלה. אני חוזר חזרה, זה חיים לעם ישראל. כי הנה אדוני באש יבוא, וחשופה מרכבותיו, להשיב בחמה אפו, וגערתו בלהבי אש, כי באש אדוני נשפט, ובחרבו את כל בשר, לא רק הגויים. מה? אבל מה, הוא לא רק הגויים? שימו לב, ורבו חללי אדוני. מי הם החללים האלו? אומר המצודד דוד, שהגויים אוכלי בשר חזיר, השקץ והעכבר. אז רק להם? אומר המצודד דוד, אוכלי בשר החזיר הם בני ישראל, שהיו שותפים לכל חוקות הגויים, מבחינת אוכלי בשר החזיר. אלה רבו חללי השם, שבהם גם רשעי ישראל שלא רשעים לגאולה, שיהיה רצון שכולם יחזיר, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולנו בתשובה ברחמים. זה רגע לפני הסוף. מי שרבותיי היקרים זובח תודה על כל האיסורים שלו, על כל האיסורים שלך, את עוברת איסורים, ביזיונות בעבודה, ביזיונות מבעלך, ביזיונות בחברה, אתה עובר איסורים בעבודה, הלך לך אוטו, הלך לך בית, הלך משכנתה, חזרה, אתה היום עני, מרוד, פתאום הבריאות שלך לא מתפקדת. רגע לפני הסוף, זה רבותיי יקרים, הניסיון האחרון של הדור האחרון, מי יזכה לקבל את האיסורים באהבה? וזה אומר בורא עולם, זובח תודה יכבדני, מי שאומר תודה, הוא מכבד אותי. שעובר את הניסיונות רגע לפני הסוף. זובח תודה יכבדני לגאולה ביד גואל צדק, במהרה בימינו, בכלל כל בית ישראל, שלא תיפגע שערה אחת מעם ישראל, שכל עם ישראל יזכו לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון, עול מלכות שמיים.